Shut up, Paul and Blue can't tell. Remix, I go make them heads swell, yo. Yo, hey, yo. די.ג'יי רונן הוא אחד מהתקליטנים היותר בולטים בתחום. מדובר על תקליטן מאוד מאוד מצליח. ספר לי, מה מאפיין די.ג'יי טוב? קריאת קהל נכונה של המוזיקה של הקהל, זאת אומרת שאתה מגיע לאירוע והקהל נהנה ושם את המוזיקה הנכונה, זה בלבד, הקריאת המוזיקה הנכונה לקהל עצמו. כשהזוג מגיע אליך, איזה דברים הם צריכים לציין שאתה תבין מה הטעם של הזוג הזה? כשזוג מגיע למשרד, קודם כל, צריכים להכיר אחד את השני, זה יותר חשוב מהכל. ואחרי זה הזוג מספר לי קצת על עצמו, מאיפה הם, כמה אנשים, איזה קהל יש שם, חבר'ה צעירים, חבר'ה מבוגרים, ואיזה מוזיקה הם אוהבים. תן לנו כמה טיפים של מוצלחת באירוע. אסור להיות יותר מדי חכמולוג, צריך לשים את המוזיקה הנכונה, שאנשים יכולים גם לרקוד ולשיר אותה, שכולם עבור לרחבה ושהרחבה תהיה מלאה. רוצה לשאול אותך משהו, איך למשל אתה מתאים למשל מוזיקה לחתן רומני ולכלה בוכרית? זה כל כך פשוט. ברגע שהם באים למשרד, הם יושבים איתי, הם מספרים לי מה הם אוהבים ומה הם רוצים. זה קהל בוכרי, זה גרוזיני, זה רומני, זאת אומרת, צריך לגבש ולהחליט שכולם ייהנו. לא דיסקוטק, זה מסיבת ריקודים. זאת אומרת, זה סיטואציה מתאימה באירוע שזה מתאים לכל עדה וכל שיעור. אנשים באו ליהנות ושכולם ייהנו באירוע עצמו. נכון שיש שירים שרצוי לבחור אותם מראש, כמו עלייה לחופה, כמו שבירת הכוס. איך אתה עושה את זה? כשמגיע למשרד הזוג בערך סביבות שבועיים לפני אירוע, ובמשרד יושבים איתי בסביבות שעה וחצי, משמיעים דברים מיוחדים לחופה, דברים מיוחדים לסלואו, דברים מיוחדים לשבירת הכוס. ולמה זה יוצא כל כך הרבה זמן? כי אם השלושה דברים האלו לא יהיו מאוד חזקים, מאוד מיוחדים, זאת אומרת לא סטנדרטי שעושים כל אירוע, אז לא ניצחנו את האירוע. אני יודע שאתה לא לבד על הבמה, ויש לך איתך גם קבוצה ולהקה של כנרות. הכוונה הכנרות הם קטע של קבלת פנים, קטע קלאסי, אנשים מגיעים, רואים קטע של קלאסי, קטע שונה, קטע מאוד מאוד קלאסי ומאוד אין היום, וגם יש להם קטע של מופע מרכזי, שמכניסים את הקטע של הדנס והשבעים והמזרחי. רונן, מה אתה מרגיש שיש בך משהו שאין במתחרים שלך? חום, אהבה, זה העבודה שלי שאני אוהב לעשות אותה. מהבוקר עד הערב עובד במוזיקה, ואני אוהב את העבודה הזאת פשוט.